לאחר ביטול ההופעות של אומנים מחול, החליטו אומני ישראל להרים הופעה משלהם. גלי! גלי, זה לא שיר על שלום. יום יבוא האטום, הוא ייפול עלינו פתאום. זאת ידע כל אדם שמכיר את איראן. או יבוא האטום שגאון. יום יבוא במהרה בקרוב הוא יבוא. הסברה לא עזרה ואתם רציתם שלום. הוא יבוא האטום, הוא יבוא תודה. הוא יבוא האטום ועם שחר ייפול ופתאום נשמע בום בעולם והכל נעלם. שלמה הוא יבוא האטום, הוא יבוא. הוא יריבו דתיים, חילונים, עשירים, אשכנזים, ספרדים. בעיות התעדו, מחירי הדירות כאן ירדו. שיבוא האטום, שיבוא האטום, המדינה תתכסה בלבן. האגרה כבר לא נשלם בזמן. שיבוא האטום, שיבוא. הוא קרב האטום. בטעות הוא נפל לבנון. לבנון נמחקה, אך ישראל אשמה. במה זאת איראן, שוב נגדנו העולם. העולם או האטום, אבל לנו יש את הבום. ואנו צדק את צירן הישן נמחק שנלחץ, שנלחץ, שנלחץ לאטום. חבר'ה די, מים שלום, אהבה, שיתוף. וואלה בחיים, יאללה לך שתי חלב. וכאן ובדרך אליכם. הרצל, מה אתה אומר על הטורקים? גובק מקסינין ארקדסלר. בהצלחה.